תקבו אותו באמת, כל חברים תרצו ביחד. עכשיו, אני חושב שהדבר הזה הוא לא מובן מאליו, וזה משהו שצריך להבין. אנחנו הדור השלישי. אנחנו הנכדים של דור המייסדים. הבנים של דור הלוחמים. עכשיו זה אנחנו. הדור השלישי, גם בימי בית ראשון וגם בימי בית חשמונאי, הדור השלישי לא הביא את התוצאה הרצויה. פעמיים בהיסטוריה המדינה היהודית איבדה את עצמאותה בשלהי העשור השמיני לחייה. זה המשימת על של הדור השלישי, של הדור שקיבל את המדינה, שעלול לחשוב שזה מובן מאליו, שלא זוכר שקר שם בחוץ. זה המהלך של הדור השלישי. עכשיו, למה אני אומר משימת על, ולא למשל איום קיומי, כי אם חושבים על זה, זה גם יכול להיות איום, אבל זה לא איום, כי אני באמת חושב שהיום, קרדיט לכם, כל אחד עם הפורום שלו, עם האנשים שלו, עם הפעילות שלו, ובתוך אם תרצו גם, החברה הישראלית פקחה עיניים. המונים בחברה הישראלית מודעים לחתרנות המדינית, לסכנה של אקטיביזם השיפוטי של בגץ, לסכנה של אנטי-ציונות באקדמיה, לעובדה שיש פה את הקרן לישראל חדשה, הקרן אמריקאית, המנכ״ל שלה בכלל יושב בסן פרנסיסקו, והוא מנסה להחליט פה מה תהיה מדיניות הפנים של ישראל בנוגע למדיניות הגירה, בנוגע למדיניות מערכת המשפט. כל הדברים האלה, קודם כל החברה הישראלית יודעת. והמהלך אבל המדהים, אני חושב ביותר, שכל אחד מאיתנו פה שותף אליו, זה שהמשימת העל שלנו זה שאנחנו מייצרים מסה קריטית של אנשים שאכפת להם. אני לא בטוח שזה, אני לא יודע, אבל לא נראה, אני לא בטוח שהדור השלישי של ימי בית ראשון והדור השלישי של ימי בית החשמונאי חשבו על זה בכלל. ופה יש תנועה אותנטית של אנשים שמנסים לעורר את העם, לתפוס את כל מי שאכפת לו, בין אם זה האנשים הטובים והגיבורים שנמצאים בשפרעם ונרדפים על ידי התנועה האסלאמית, בין אם זה גיבורי ישראל, נכי צה"ל, שנמצאים בזרזיר. כפיים, כפיים! בין אם זה יהודים יקרים שגרים במזרח ירושלים וביהודה ושומרון, אנחנו תופסים אחד, אנחנו יוצרים מסה קריטית של אנשים שאכפת להם, אנשים שלא ייתנו לזה ליפול. זאת המשימה הגדולה שלנו, ליצור אליטה ציונית, שתראה את עצמה בתור המובילה, אבל את תחושת השליחות ההיסטורית הזאת שאנחנו מדליקים בכל אחד, זה המשימה שלנו, הגדולה. אנחנו הולכים לעבור בעזרת השם, לא רק את העשור השמיני לחיי ישראל, אלא גם עשורים רבים ביותר, בעזרת השם. כאשר אנחנו מקפלים את הדגלים ומפחדים מלהתעמת, אז אנחנו בעצם יוצרים אדמה חרוכה. אבל אנחנו לא נשאיר לילדים שלנו אדמה חרוכה. אנחנו נשאיר לילדים שלנו אדמה פוריה. אנחנו נשמור על מצודת ציון יחד. אנחנו ניצור כאן דור, כל אחד, זאת שעת הכושר של כל אחד מאיתנו. לתפוס את האנשים האכפתים ולהדליק את האנשים באכפתיות הזאת ביחד, כדי שנעשה להבטיח את עתידה של מדינת ישראל, מדינה יהודית, משכן של אור, שאין כדוגמתו בשום מקום בעולם. ואנחנו נגן עליו, אנחנו נגן על הנס הגדול הזה, ביחד, כולם. תודה רבה לכם. ועכשיו, טופים, כמו ששי אמר, אנחנו אבל במקום של להעניק תעודות הוקרה, זה הרי כנס של משפחה וחגיגה, אז אנחנו בחרנו, כולנו, להעניק את פרס ההוקרה, את תעודת ההוקרה הראשונה לערב הזה, לבחור מאוד מאוד יקר, שהוא איש של יציבות בתנועה, כתף להישען עליה, בן אדם שכבר מזמן יכל לעזוב, כאילו אם תרצו, ולעשות דברים אחרים, אבל באמת מתוך מסירות נפש אדירה, הוא עוזר לנו כל כך. יושב ראש הוועד המנהל של אם תרצו, דאגלס אלטאבס!
חברים, כפיים לדאגלס.